הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה ושמחה, הצלחה וישועה, סייעתא דשמיא גדולה, כל אחד בכל אשר יפנה, ישכיל ויצליח, יוסף השם עליכם ככם, 1000 פעמים יברך אתכם כאשר דיבר לכם, ונזכה בעזרת השם כולנו לבניין בית המקדש, במהרה בימינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לביאת המשיח, הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לימים של גאולה, בחן, בחסד, ברחמים. ידוע מה שבא לנועם אלימלך היה אומר, הנועם אלימלך זה קודש קודשים, הנועם אלימלך אי אפשר להבין את הגדולה של הנועם אלימלך. הנועם אלימלך היה אומר שמאז שהוא בא לעולם ונולד לעולם וכתב את התורה שלו, את הנועם אלימלך, את הספר הקדוש הנועם אלימלך, עד הנועם אלימלך חבלי משיח זה דבר שצריך להיות קשה, וכמו שהגמרא מספרת שמוראים גדולים היו אומרים יתה ולא חשינן, אנחנו מבקשים שהגאולה תבוא, אבל מבקשים שזה לא יהיה עכשיו ולא יהיה בזמן שלנו, אלא יהיה בזמן שאנחנו לא נהיה חיים, כי האיסורים של הזמן של הגאולה הם איסורים קשים ביותר, וכמו שכתוב שישלטו בארץ ישראל 9 חודשים, וכתוב בספרים הקדושים למה דווקא 9 חודשים, אז ראינו באיזה ספר קדוש שאומר משום שיעקב היה עם עשיו בבטן 9 חודשים ושניהם למדו תורה, ועשיו לא הפריע ליעקב בזה שהוא היה איתו בבטן ולא הציק לו, אז לכן יש לבני עשיו את הכוח 9 חודשים לשלוט בעם ישראל. וככה הגמרא במסכת סוטה, במסכת סנהדרין, אומרת שאין עץ בארץ ישראל שלא יהיה קשור בו סוס של פרסים, ודברים קשים שהגמרא מספרת על ימי הגאולה. והנועם אלימלך אומר שכל הדברים שמסופרים על ימי הגאולה הם לפני שהוא נולד, לפני שהוא נהיה הנועם אלימלך. אחרי שהוא נהיה הנועם אלימלך, כל ההלכות האלה וכל הסיפורים האלה וכל האגדות האלה שימות המשיח יהיו קשים, התבטלו והם דבר אחר. ועוד אמרו בשם הנועם אלימלך, שהנועם אלימלך בבמיר היה אומר שבכל בית צריך להיות נועם אלימלך, ובית שיש בו נועם אלימלך הוא מוצא, יש בו שמירה לכל הדברים הקשים שיש. וככה יש סגולה גדולה ידועה שנשים שהולכות ללדת לוקחות איתם נועם אלימלך לשעת הלידה, שזה נתיב עם האישה ללדת בקלות. יש שאלה בתשובה ידועה שהאם אישה שבשבת צריכה ללדת ולוקחים אותה באמבולנס כמצווה לחלל שבת על יולדת, האם מותר לה לקחת עם התיק שלה, עם הבגדים, לא יודעים ממה שמותר כן לקחת, האם מותר לקחת נועם אלימלך משום סגולה? אז הרבה מהפוסקים אומרים נסביר לאישה שאפילו שזה סגולה גדולה זה שבת, הכוח של שבת יותר גדול מכל דבר אחר, ואסור לקחת נועם אלימלך בשבת בטלטול כזה במכונית או טלטול מוצא לרשות, כי זה לא חלק מהדברים של האישה שצריכה ללדת. אולי חשבנו על זה לומר שהמשנה בשבת אומרת שכניה מן המומחה מותר לכתוב בשבת, הרי כתוב שמי שכותב אותיות בשבת, אותיות שלמות, הוא עובר על עבירה דאורייתא. זה אחד מן המתת מלאכות שבמשכן. כל הדברים הבסיסיים שהיו במשכן, בבניית המשכן, זה למתת 39 מלאכות, הם דאורייתא, אסור לעשות אותם בשבת, הם דאורייתא. ואחד הדברים זה לכתוב. והמשנה בשבת אומרת שם משמעון, נון, מנחור. המשנה אומרת שמות שאסור לכתוב בשלמות. ולכן, ויש משנה שאומרת שאישה או איש שחולה מאוד בשבת, והוא מאמין באיזה רב שיכתוב לו קמיה, והקמיה הזה יציל אותו, מותר ללכת לסופר, אדם מומחה שיודע לכתוב קמיים, שיכתוב לו קמיה בשבת. ואין בזה עניין של חילול שבת, כי זה פיקוח נפש וזה הצלת נפשות.
אפילו שאנחנו אומרים, וזה דעתנו, שבדור הזה אין קמיה מן המומחה, וכמה שאדם יותר ידיר את עצמו מכל הדברים האלה של עתידות ושל עניינים של העתיד, זה יותר בריא לאדם. האדם צריך להיות תמים תהיה עם השם אלוקיך, וכמה שאדם יותר תמים עם השם הוא יותר נגיש לשם, ואדם צריך ללכת לרב לקבל ברכה, ולא לקבל עתידות ולא להיות חוזה בכוכבים, משום שהתורה והגמרא אומרת לנו מימים ימימה, אדם שיש לו חולה בביתו ילך לחכם, והגמרא אומרת מה זה חכם? הגמרא מביאה כמה דעות, ואחד הדעות הגמרא אומרת זה מחזיק ישיבה. אדם שמחזיק ישיבה נקרא חכם. וככה אנחנו רואים בברכת המזון, אברהם, אנחנו רואים, אנחנו מברכים בברכת המזון, ותצריכנו לידי מתנת בשר ודם ולא לידי הלוואתם. חשבנו פעם לפרש ולומר בפירוש ותצריכנו לידי מתנת בשר ודם ולא לידי הלוואתם. הרי כל הישיבות מוחזקות מצדקה. אין ישיבה שלא מוחזקת מצדקה. הקדוש ברוך הוא רוצה להחזיק את הישיבות, אז כמו שעשה את הנס עם רבי עקיבא, שרבי עקיבא לווה כסף ולא היה לו איך להחזיר, ואותה מטרוניתה שהלוותה לו את הכסף, הגיע זמן הפירעון, רבי עקיבא לא היה לו כסף לשלם לה, רבי עקיבא אמר לה, הים ערב להחזיר לך את הכסף, היא הלכה לים ואמר לה, ים, אתה ערב. הרב של היהודים, רבי עקיבא, התחייב לי להחזיר לי את הכסף והוא לא מחזיר, אז תחזיר לי אתה את הכסף. והגמרא מספרת שהים פלט לאוצר של כסף, וככה מוחזר לה הכסף. מתי שרבי עקיבא בא להחזיר לה את הכסף, היא אמרה לו, הקדוש ברוך הוא החזיר לי את הכסף על ידי הערב, על ידי הים. אדם צריך להיות תמים עם השם, ואדם שמחזיק ישיבה או עוזר לישיבה, אז הוא שליח של הקדוש ברוך הוא לעזור לישיבה. מתי שאדם מתחיל לתת צדקה ומתחיל להרגיש שלקחו לו מהבשר שלו או מהדם שלו, שחתכו לו חתיכה מהגוף בצדקה שהוא נתן, על זה אנחנו אומרים בברכת המזון, ותצריכנו לידי מתנת בשר ודם. אדם שמרגיש שנתקחו לו את הבשר ואת הדם שלו, כזה מתנה, אל תצריך אותנו, לא רוצים כזה צדקה, היא צדקה לא בריאה. כי מתי שאדם מקבל כסף מאדם שהשני, הלב שלו לא שלם, אז הכסף הזה גורם לאדם רק בעיות. וכמו שאנחנו רואים בארץ מצרים, בני ישראל היו במצרים והיו עשירים והתערבבו עם המצרים, והדוד שלהם היה יוסף משנה למלך, והעיניים של המצרים היו רעה ביהודים. למה הם לוקחים לנו את הכסף? למה הם עושים עסקים? למה הם עושים הכל ולוקחים למצרים את הכסף? ובהראות העין של המצרים גרמו שבני ישראל הכסף הזה יהיה להם כללה. ולכן אנחנו אומרים, הלחמניה דאכלו אבותינו בערד במצרים. הלחמניה זה הלחם של העוני, כי הלחם שאבותינו אכלו במצרים היה לחם של רע עין. וכמו שהגמרא אומרת, שמישהו שהוא רע עין, האוכל שלו, הכסף שלו, יש בו פגם, יש בו לא טוב, לא יוצא ממנו טוב. וכמו שהגמרא נותנת עצה לכל אנשים מצרי עין, שלא ישתדלו לתפוס ציפורים בשיטה שמפזרים לחם על הרצפה ושמים רשת, ומתי שהציפורים באים לאכול מושכים את הרשת ותופסים את הציפורים. הגמרא אומרת, הציפורים רואים לחם של רע עין, הם לא מתקרבים ללחם ולא אוכלים מאותו לחם. ואז מי שרע עין וצר עין, אל תשים מלכודת של לחם, כי הציפורים לא יתקרבו לזה. אנחנו זוכרים מתי שהיינו באותו שנה בניסיון הגדול, פעם אחת או פעמיים נתנו לנו ללכת לאיזה מרפסת. אותה במרפסת היה אדם לא בעלייה, ורצינו לבדוק את הדבר, והיה לחם, אמרנו לו תשים לחם לציפור, שם לחם לציפור, ציפור בא נגע בלחם ולא רצה לאכול משם. מישהו אחר שם לחם, הציפור אכל מזה. אדם שהוא רע עין, הכסף שלו יש בו לא טוב. מתי שאתה עובד אצל אדם שיש בו עין צרה, או שאתה עובד במלאכה שהיא לא טובה, אתה עושה רע לאנשים, אתה עובד במלאכה לא טובה, אתה פוגע באנשים, אתה הורס משפחות, אתה גורם לאנשים צער, אתה לוקח לאנשים צער, כסף. אז החיים שלך, הכסף שלך, גם אם אתה רואה בטווח קצר שטוב לך ואתה מרוויח, אבל זה רע עתידי למשפחה, רע עתידי לקרובים, רע עתידי לעצמך, זה עושר שמור.
זה עושר שמור לבעליו לרעה, זה עושר לא טוב, זה עושר שמור לבעליו לרעה, ובסוף מאותו עושר קורא לאדם בעיות, קורא לאדם דברים לא טובים. לכן אל תתעסק בפרנסה ואל תיגע בדברים שמי שנותן לך אותם הוא בליבו מקלל, הוא בליבו לא שמח, הוא בליבו לא טוב. כי הכסף שאתה מביא לביתך, אם הוא לא בא בלב שלם, אתה מביא רעל עם המתנה של שבוע, חודש, שנה, 10 שנים למשפחה שלך. אתה מביא משהו לא טוב למשפחה שלך, ומשהו לא טוב למשפחה שלך הוא לא טוב. וכמו שאומר רבי יואל מסטמר, כוח הפועל בנפעל. מתי שיש משהו לא טוב זה פועל, הכוח של הפועל בנפעל. הוא פועל באדם משהו, הוא עושה באדם משהו, הוא משפיע על האדם משהו. ולכן הגמרא אומרת, גדולה לגימה שמקרבת. אתה נותן לאדם לגימה של אוכל, זה מקרב אותו, זה מקרב את הלבבות, זה עושה את האנשים חברים. מה אומר יעקב אבינו לשבטים מתי שיורדים מארץ מצרים? תיקחו מהצורים, תיקחו איתכם מתנות לאיש, תיתנו לו קצת דברים לפרעה שיטיב את ליבו. מתי שבלב של האדם טוב, אז האדם ברבות הטובה תרבה אהבה. מתי שיש טוב, אז בלב של האדם נהיה יותר טוב, הדברים נהיים יותר טובים, הכל נהיה יותר טוב. אנחנו זוכרים שהיינו בחור בישיבה לפני 35 שנים, 30 וכמה שנים, והיה בחור בישיבה שהיה רע מאוד עם כולם, מציק לכולם, ממש שורש אבל, שורש קין, כל היום היה מזיק ומזיק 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 לכולם. היה רב שהיה צדיק שהחזקנו בו הרבה, שהלך ונתן עצה ואמר, תלכו ותשימו לו בארון שלו תפוח, ופלה, ממתק. הוא לא ידע שאתם נתתם לו, אבל תשימו לו את זה בארון. ולאט לאט שמו לו בארון, הוא אכל, ולאט לאט אותו אדם נרגע, עד שאותו אדם השתנה ונהיה אדם אחר. מתי שאדם נותן משהו טוב, זה עושה משהו טוב בנפש של האדם. מתי שאדם נותן משהו לא טוב והלב שלו לא טוב, זה עושה רע לאדם. צריך באופן כללי לדעת יסוד שזה אחד היסודות בחיים שלנו. אין מתנות בחיים. מתנה זה שעבוד. אדם נתן לך מתנה, הוא קנה אותך, הוא שעבד אותך. אתה נהיית עבד לווה לאיש מלווה. אתה נהיית איזשהו משהו תחתיו בשליטה שלו. אין מתנות בעולם. העולם הזה הוא לא עולם של מתנות. ולכן התורה אומרת, שונא מתנות תחיה. אנחנו לפעמים שומעים אנשים, יש להם חתונה, אנשים יש להם בר מצווה, הם אומרים, אני רושם מי נתן לי מתנות. מה אתה רושם? כי זה מסחר, הוא נתן לי, אני אתן לו, הוא נתן לי 200, אני אתן לו 200. אין מתנות, אין מתנה, מתנה זה מסחר, והכל למחירה. השאלה כמה התשלום שתשלם. כל דבר נתון למחירה, והשאלה כמה תשלם שהדבר יהיה למחירה. לכן אדם צריך שיהיה לו ערכים גדולים בחיים, שהוא לא יהיה קנוי משום דבר, אלא היסודות שלו בחיים יהיו יסודות אמיתיים וקדושים ונאמנים וישרים. ואם עבדת עם מישהו, אתה חייב לשלם לו. ואם לא תשלם לו, אתה גזלת לו. ואם עבדת עם מישהו והוא שיקר אותך ורימה אותך וגנב לך וגזל לך וגזל לך מכרטיסי אשראי וגזל לך בעברות, בגנבות, במחירות של גנבות וקנה בזה נדל"ן ועשה בזה דברים רעים, אז אתה צריך דעת תורה, ובדעת תורה לא לשמוע שום דבר, ללכת יציב עם הדעת שלך עד הסוף, גם אם יחרב העולם עד הסוף בדעת שלך. ומתי שבן אדם הולך בתמימות עם השם, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לו. ומצד שני התורה אומרת, אדם שמלווה כסף, או רוצה לפרוט כסף, מחילה, אדם שרוצה לפרוט 100 שקל, אומרת הגמרא, לא יפרוט את 100 שקל בקופת המוכסים. אתה רוצה לפרוט כסף, אל תלך למכס לפרוט כסף. למה? אומרת הגמרא, אנשים שמשלמים מיסים מקללים את המיסים. ואז הכסף הזה, אפילו שהוא שלך, הוא מקולל. וזה שפרצת ולקחת כסף של המיסים, רק פרצת 1,000 שקל ל-100, כבר הכסף הזה מקולל. אז אל תצריכנו לידי מתנת בשר ודם, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כשאתה נותן לנו לישיבה, למצווה, לחסד, משהו,
אל תצריך אותנו שזה יהיה מהבשר ומהדם של האנשים, שלא ירגשו שלקחו להם בשר ודם, אלא ידעו שהם עשו את זה לשם שמיים, וידעו שעשו את זה בשביל הקדוש ברוך הוא, והם שליחים של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן להם את מה שצריכים לתת מידו יתברך. והם יש להם זכות להיות שליחים, להיות מעבירים מפה לפה, ואם לא אתה, מישהו אחר יהיה לו זכות להעביר מפה לפה. יש שאלה שהשבוע שאלו אותנו בעניין שבת. הגמרא אומרת שכל הוצאותיו של אדם נחשמים בראש השנה. כל הכסף, 100 שקל, 1,000 שקל, 100,000 שקל, מיליון שקל, הכל נכתב לאדם בראש השנה. חוץ מהוצאות שבת, ענייני יום טוב, יש על זה דעות, יש על זה מה מדברים המפרשים הראשונים. אבל הוצאת שבת לכולי עלמא מודים שכסף של הוצאת שבת זה כסף שלא נכתב לאדם בראש השנה וכיפור. לבוא עליי ואני פורע. כל כסף שאדם מלווה לשבת ולוקח לכבד את השבת ולענג את השבת, וקראת לשבת עונג קדוש אדוני מכובד, כמה שאתה מענג את השבת. עוברים בעמק הבכה. מה זה עוברים בעמק הבכה? אנשים שבשלושת השבועות עכשיו עוברים בעמק הבכה. זה זמן שהוא עמק הבכה, עוברים בעמק הבכה בשלושת השבועות. השם שומר ומגן עליהם, הכוח של השבת מצילה אותם מכל הדברים הרעים. כמו שכתוב במפרשים, שאם אדם רוצה להינצל בשלושת השבועות, אחד הדברים שמציל את האדם זה צדקה. צדקה מצילה את האדם בשלושת השבועות. למה קוראים לזה בין המצרים? כי הנביא באיכה אומר, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. הנביא באיכה א' אומר, כל רודפיה, כל הרודפים של עם ישראל השיגו את עם ישראל בין המצרים בזמן של המצרים. לכן משם נלקח השם בין המצרים. והזמן הזה הוא זמן לא פשוט. והצדקה שבאה מהלב של האדם ולא מהבשר ומהדם. ואדם מרגיש שהוא נותן מהלב שלו, ולא מרגיש שהוא נותן מהבשר ומהדם שלו, זאת ברכה שמגינה ומצילה. זה כמו אדם שמביא קורבן לקדוש ברוך הוא, והוא מביא את הקורבן בלב, הוא אומר, לקחו לי את הקורבן, באמת לא מגיע, למה אני נותן, זה הרבה כסף, למה ככה, איך ככה? הוא גם הפסיד את הקורבן וגם הפסיד את השכר. אנחנו חושבים אחורה אנשים שנתנו צדקות ואחר כך שמעו והלכו אחרי השקר ואחרי השטויות, איך הם איבדו את עולמם, גם עשו צדקה ואיפה השכר. אדם לא יקלקל את הפה שלו במעשים טובים שהוא עשה. אדם יכול לאבד את עולמו ברגע. היצר הרע מפתה את האדם בפיתויים קשים ביותר. היצר הרע מפתה את האדם, תיקח מיליונים, ואז הוא יוצר לאדם סיפורים, והנה ככה והנה ככה, ואתה צודק והצדק איתך, והנה ככה, ואדם הולך שולל, ואחר כך הוא נופל ומתרסק, ריסוק רטרואקטיבי על הכל אחורה. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם מכה על הכל, אין שכחה לפניו, על כל מה שעושה האדם אין שכחה לפניו. וכבר אמרנו פעם, אדם שמתעסק עם צדיקים, וזה זמן שבין המצרים, שזה זמן מסוכן שצריך מאוד להיזהר בזמן הזה, מי שמתעסק עם צדיקים, אין מכה, אין רפואה למכתו, אין רפואה. ייקח שנה, 10 שנים, 20 שנה, המכה שהוא יקבל, אין רפואה למכתו. יקבל מכה שאין לזה רפואה, אין. ציירת צדיק, אין לך רפואה. יעבור עוד שנה, עוד חודש, עוד שנתיים, עוד 3, אין רפואה למכתו. הגמרא מספרת על רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי. הוא בא יום אחד לבית ואמר לאשתו, אמא שלום, התלמיד הכי טוב שלי ימות השנה. היא שאלה אותו למה, הוא אמר לה כי הוא הורה הלכה בפניי. היא אמרה לו, אז מה? הוא אמר הלכה בפניך, על זה ימות? הוא אמר לה כן. משום שהוא הורה הלכה בפניי ימות השנה. הורה הלכה, מה זה הורה הלכה? הוריד תפילין לפניו, אסור הוריד תפילין לפני רבו. הרב אמר משהו, הוא אמר משהו הפוך. הדברים האלה הם דברים מאש, היזהר בגחלתם, עקיצתם, נשיכתם. הדברים של צדיקים זה דבר מסוכן, וזה דבר שפתוח ומתקתק ומשלם ריבית דריבית. ולכן אדם שעושה חסד, תעשה שלם עם השם. לא טוב לך, תזוז. אדם שעושה מצווה, תעשה אותה בשלמות. אתה מתעסק עם תורה, מתעסק עם ישיבה. תשתדל לא לעשות חוסר יושר עם התורה. לא, תארו לעצמכם, אדם הולך לבית כנסת וגונב ספר תורה ומוכר אותו להרוויח כסף. יש מזה ברכה? אדם הולך לאדם, אומר לו, תתרום לי כסף לספר תורה והוא בונה בכסף. אדם הולך, אומר לאדם, תתרום לי כסף למצווה, לכך, והוא עושה ככה וככה. יכול להיות לזה טוב.
יכול להיות לזה משהו טוב. על זה נחרב בית המקדש, על זה נחרב בית המקדש. מה עשו בבית המקדש? רבי יהושע סגן הכהנים. מה זה רבי יהושע סגן הכהנים? כל כהן שהיה נכנס לקודש הקודשים ביום כיפור, אם הוא לא היה צדיק יסוד עולם, הוא היה מת. והיו קושרים לו ברגל חוט וגוררים אותו כי הוא מת. אבל כולם רצו להיות כהנים גדולים. הם היו יודעים זה 5 חודשים, 3 חודשים, שנה, עד שנה מתים. קודש הקודשים יום כיפור מתים. ואז תמיד היו מחזיקים כהן צדיק, שאם הכהן ימות ביום כיפור, מושכים אותו באחות מקודש הקודשים, ומיד ממנים סגן, רבי יהושע סגן הכהנים. ואיך היו קונים את הכהנים? בכספים, ברמאויות, בערבובים, בסיפורים, ככה היו קונים את הכהונה. את הכהונה. הבעיה הזאת של נוכלות ושקר בתורה תמיד הייתה. ולכן כתוב כל פרוטה של צדקה צריכים 3, כי כל פרוטה של צדקה זה סכנה. וכל בן אדם שעושה עסק על התורה, ועושה מסחר על התורה, ומוכר לתורה משהו, ובמשהו הזה הוא עושה משהו, וחושב לשקר ולגנוב ולעשות, אין בזה ברכה. ואדם שעושה מצווה צריך להיזהר, אתה צריכנו לידי מתנת בשר ודם, תיתן את זה מהלב בשלמות, ואל תערער על המצווה שאתה עושה בשלמות, כי אם אתה מערער אתה מאבד את זה. וככה היה בית המקדש. כל בית המקדש תרמו את זה העשירים. העשירים תרמו את כל בית המקדש. בית המקדש היה לתפארת זהב וכסף, תכלת וארגמן, תולעת שני ושש, וכל הדברים היפים, מסוס כל הארץ, מסוס כל הארץ, ירושלים הייתה מסוס כל הארץ, כל העולם היו באים לירושלים והיו בוכים והיו רואים את היופי של ירושלים, זה יופי שבקירות שלהם, זה יופי שאין לו, זה משהו, 10 קבין של יופי ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים. 9% מכל היופי של העולם, ירושלים נטלה. 1% העולם כולו. ובית המקדש, כל העשירים שתרמו וחשבו, אינטרסים, מה, איך, כמה, איפה ישימו אותי, איפה יושיבו אותי, מה יעשו איתי, בית המקדש נחרב. מה נשאר כותל המערבי? מי בנה את כותל המערבי? העניים. העניים לא היה להם כסף, כמו רבי חנינא בן דוסה, ראה אבן גדולה, סרטט אותה, הרים אותה על הגב, לקח 4 אנשים, הביא אותה לבית המקדש, כותל המערבי של העניים נשאר. כל בית המקדש של העשירים נחרב, כי הם רצו פוליטיקות, מה וכמה ואיפה ולמה ומתי, הכל נחרב. מה נשאר לנו? הדבר היחיד, השריד היחיד, כותל המערבי, כי את זה נתנו עניים ולא חשבו ואמרו מי אנחנו, מה חיינו, מה חסדנו, מה כוחנו, מה צדקנו, מה גבורתנו, מה אנחנו. אז זה נשאר, השאר נחרב הכל. אדם צריך לדעת שצדקה שהוא עושה, הוא צריך לעשות אותה בשלמות גדולה, וזה זמן שהצדקה מגינה על האדם בשלושת השבועות, כל רודפיה ישיגוה בין המצרים, ובין המצרים כל מי שרודף את השם ורוצה להגיע לשם, מצאו יכול למשיג את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קרוב השם לכל נשברי לב. מי שהלב שלו שבור, מי שהלב שלו נכנע, מי שהלב שלו מקופף, מי שהלב שלו נמצא ברטט למטה, הקדוש ברוך הוא קרוב השם לכל נשברי לב, לכל אשר יקראו באמת. מתי שאתה שבור בלב וקורא לשם באמת, אז הקדוש ברוך הוא קרוב השם לכל קורא ולכל אשר יקראו באמת. לכן אסור לענות יתום ואלמנה, כי האלמנה בוכה כל היום, מסכנה, אין לה ביטחון, אין לה בעל, אין לה לפרנס את הילדים, יתומים, רואים את ההורים הולכים לבית ספר, כמו שהגמרא מספרת על אחד התנאים נכנס לישיבה, ראה איזה ילד עם כובע גדול, אמר לו אתה יתום, אמר לו איך אתה יודע? אמר לו מבין ריסי עיניך מהכובע אני רואה שזה כובע של אבא שלך. על יתום רואים שהוא יתום, והקדוש ברוך הוא שומע את היתומים, שומע את היתומים, שומע את האלמנות, שומע את המסכנים. ככה הגמרא אומרת, השם מבקש את הנרדף, אפילו רשע רודף צדיק, אפילו צדיק רודף רשע, הקדוש ברוך הוא הולך לטובת הרשע. למה? הקדוש ברוך הוא עוזר למי שרודפים אותו. מי שרודפים אותו, השם עוזר לו. כל החיות והבהמות, למה אנחנו רואים עדר של 1000 כבשים ורואים כלבים, 2 כלבים? הרי הכבשים יורדים 1 והכלבים יורדים 7 ו8, כי הכלבים זה חיה שרודפת והכבש זה חיה נרדפת. לכן השם נותן ברכה בכבשים, ולכלבים נותן 1, 2 מתים כולם. למה? כי הקדוש ברוך הוא יבקש את הנרדף, השם יבקש את הנרדף. הקדוש ברוך הוא מבקש את המסכן, את האדם שהוא נכנע, את האדם שהוא פשוט, את האדם שהוא לב נשבר ונתקה אלוקים על תבזה.
לב שהוא שבור ונתקה, אלוקים לא בוזה אותו. לכן מתי שאדם חולה, אדם שבור, אדם רואה את יום המוות, זה נקרא שכיב מרע. שכיב מרע זה אדם שנקרא שהוא פוחד מהמוות, המוות מתקרב. והגמרא אומרת מצווה לקיים דברי המת, מצווה ששכיב מרע אומר משהו, מצווה לקיים כי הוא רואה את המוות והוא רואה את הפחד מהשם, ויש לזה משקל כבד ביותר. זה היסוד הראשון שאתה צריכנו לידי מתנת בשר ודם, ולא לידי הלוואתם מהפירוש. אברהם אבינו לימד אותנו יסוד גדול. מתי שאדם הולך לרב, צריך לתת לו צדקה פדיון, וככה מדורי דורות. היו הולכים לרב, נותנים לרב פדיון. אסור לעשות את הפדיון עסקים ולהרוויח מזה. אנחנו זוכרים, מראתי מי שתחיה הייתה אומרת בשם של הסבא בבא מאיר, שהוא היה אומר, כל פרוטה שיתנו לנו, מותר לנו לחיות בטוב, לקנות אוכל, לשתות, להתלבש. ברגע שמתחילים לשמור ולשים בבנק, הקדוש ברוך הוא מביא את המחלוקות, מביא את הצרות, מביא את הכללות, מביא את הבעיות, מביא את כל הדברים. בני אבות כבני מלכים, ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. אבל ברגע שזה מתחיל מסחר, שם מאבדים את הכל. אדם הולך לצדיק, תיתן לו פרוטה. פרוטה, מספיק פרוטה. יותר מפרוטה, כמה שהלב שלך מעשר. עשית איזו עבירה גדולה ואתה רוצה לתקן אותה, תתקן אותה בפדיון וצדקה, תציל ממוות. ציון במשפט תיפדה ושבע בצדקה. יש לצדקה משקל. יש לצדקה משקל כבד. מדורי דורות היו נותנים לצדיקים פדיון, היו נותנים לצדיקים שם של ברכה. מי שיש לו חולה בביתו ילך לחכם, החכם מסתכל, מברך, יש שיטות איך לברך חולה, או להגיד את שם אמו, כי לאמא יש פחות מצוות לקיים, ולאבא יש יותר, ואז מעוררים על הילד כתורגים. האליהו רבה אומר שהאמא בטוח אמא שלו, האבא לא יודעים אם האבא הוא לא אבא. זה דעה חזקה של האליהו רבה. יש מפרשים אחרים שאומרים, אם האדם לידך אל תגיד בכלל את שמו, אלא רק תברך אותו שיהיה בריא, כמו שמשה רבנו בירך את מרים, ענה אל נא רפן עליו. הוא לא אמר ענה אל נא רפן על מרים. אם אדם לידך, אל תגיד את השם, כי אתה מעורר עליו דינים. והרבה פעמים שמברכים אתה יודע מי ואתה חושב, קדוש ברוך הוא מחשבה טובה מצרפה למעשה, לא צריך להגיד את השם. אז מדורי דורות גם אברהם אבינו שהלך למלכי צדק, שמלכי צדק זה שם בן נוח, שהוא היה כהן לאל עליון. מתי שאברהם אבינו הלך אליו, הביא לו יין, הביא לו חלה, הביא לו כסף, כי ככה שאדם הולך לצדיק, נותן לו פדיון. זה מדורי דורות. הפדיון בשכל, אסור לעשות את זה מסחר, אסור לעשות את זה דבר של מסחר. ברגע שזה נהיה מסחר, אז התורה נהיית מעושה. אסור לעשות את התורה קרדום לחפור בה. התורה, תורת השם תמימה, התורה צריכה להיות תמימה, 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 תמימה. ברגע שאדם מתחיל לעשות מסחר בתורה, הוא הורס את הדבר המקודש ביותר שיש לעם ישראל, את התורה הקדושה. צריך לשמור את התורה תמימה. התורה עברה את חורבן בית ראשון, את חורבן בית שני, התורה עברה את כל הדברים הקשים. ועם ישראל בכל אופן שמר על עצמו בכוח התורה, שהתורה שמרה עלינו מדורי דורות. אז ולא תצריכנו לידי מתנת בשר ודם, ולא לידי הלוואתם. מה זה הלוואתם? שאדם הולך לצדיק, הצדיק מתפלל עליו. אם התפילה מתקיימת מהר, אז הכסף שאדם נתן לצדיק הוא כמו תשלום. אז הוא שילם לצדיק על הברכה. יש לברכה מחיר, הצדיק מוריד מכוחו, מברך אדם ירד מהזכויות שלו בשמיים, הצדיק יקבל את הכסף, הוא רוצה להתפרנס ממנו, יתפרנס בכבוד, לא באושר, הוא רוצה לתת את זה צדקה לתלמידים שלו, ייתן צדקה, הצדיק יודע מה לעשות בזה. אל תערר על תלמיד חכם, אתה לא יודע שמעשה תשובה, אל תערר על תלמיד חכם. אסור להיכנס אדם במחשבות שלו על צדיקים, על תלמידי חכמים, מחשבות, במופלא ממך אל תדרוש. ובשוב הישראל זה גדרים שגדרנו אותם מימים ימימה, שום מחלוקת עם תלמידי חכמים בשום פנים ואופן. מי שרב עם תלמידי חכמים הוא מוקם מהישיבה. כולם צדיקים, כולם חסידים, כולם נבונים, כולם יודעים את התורה, ולכל רב יש לו את הכוחות נפש שלו, ויש בשמיים 50 שערים, וכל רב יש לו מפתח של שער להיכנס בשמיים. לפעמים יש רשעים, אז זה משהו אחר, אבל רשעים, לבוא להגיד על האדם שהוא רשע, זה רחוק מאוד מאוד להגיד על אדם שהוא רשע. לבוא ולפסוק על אדם אתה רשע, זה רחוק, זה מי היום יודע, נסתרות לשם אלוקינו. אדם גם לא יכול להגיד על מישהו רשע עד שלא תשמע את שתי הצדדים. התורה יש לה דינים, התורה לא יכולים לבוא ולצעוק על אחד אתה רשע. שמעת צד שני, איך תפסוק הוא רשע?
אם לא שמעת דין צד שני, אתה לא יכול לפסוק כלום. אין לך כוח. אדם שבא ומתחיל להגיד על זה ועל זה ועל זה, מה אתה יודע? תשמע את השני, תשמע את שתי הצדדים. אם אתה לא שומע את שתי הצדדים, אסור. וצריך להתרחק ממחלוקות של תלמידי חכמים כמו מאש. אנחנו רואים לכם צדיקים 30 שנה שאנחנו רואים אנשים, ועוד זכינו לגדול על הברכיים של הסבות הקדושים שלי. אנחנו זוכרים ומרגישים בראש שלי את הרגליים של בבא מאיר ואת הזקן של בבא מאיר, ומרגישים את היד של בבא מאיר מלטפת אותנו בפנים. זה דברים שלא יעזבו אותנו, וזה מול עינינו, והיו עיניך רואות את מוריך. אנחנו רואים את הסבות מול העיניים שלנו כל היום, וחיים אותם כל היום, וגדלנו לידם יותר מכולם, כי מרת אמי הייתה הבת האהובה של בבא מאיר, והיינו ילדים שהיינו כל היום בבית של בבא מאיר, גדלנו שם, אכלנו שם, ומתי שבבא מאיר היה לו עניינים, הוא היה גר אצלנו בבית חודשים, ראינו אותו קם, יושן, עושה תיקון חצות, גדלנו על הברכיים של בבא מאיר, על הברכיים. אנחנו זוכרים איך בבא מאיר היה גוזר ציפורניים, היינו אומרים זה עבודת השם, זה היה לגזור ציפורניים, זה היה עבודת השם, להסתפר זה היה עבודת השם. 18 פחד שהיה מתפלל, 18 מודים. אנחנו גרסא דינקותא רק חושבים איך הוא היה מתכופף במודים, אנחנו פוחדים. איך הוא היה מתכופף במודים, איך הוא היה אוכל, הכל במידה ובמשורה, כלום לא מעבר, איך השולחן היה זבוב, היה זז, היינו שומעים אותו, כלום, מזלג לא היה אפשר לשמוע, הכל ביראת השם, כל מחשבה מדודה, כל מחשבה מדודה. פעם ראינו מישהו גדול, לקח מזלג ונתן מכות על כוס ביום פסח, שנה לפני שבבא מאיר נפטר. הוא אמר לו, חמור נוער, מה אתה נותן מכות על הכוס? מה הכוס עשה לך? מה המכות? מה המידות האלה? תוריד את היד. אדם היה מדבר איתו עם הידיים, היה אומר לו, בל תנוע, תוריד את הידיים, תתנהג בכבוד, אדם צריך לכבד את עצמו, אדם צריך להתנהג בכבוד, להיות בכבוד, להיות ביראת השם בכבוד. אז אדם שהולך בצנעה ובקדושה וביראת השם, והולך לצדיק ונותן לצדיק צדקה בצורה מתונה, בצורה חכמה, ולא לבוא לאדם, תיתן את החיים שלך, תיתן את הבית שלך, ולעשות מזה עסקים ולעשות מזה עניינים. זה לא דרך השם. דרך השם זה צדקות, צניעות, פשטות, יראת שמיים, כן. תעשה הרב, תחיה טוב, תעשה כל מה שצריך, אבל תתנהג בזה בכבוד. ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. זה הבטחה מדורי דורות, וזרעו מבקש לחם, שאין כזה דבר. אז אדם שהולך לצדיק ומבקש ברכה, הברכה, אם היא התקיימה במקום, אז זה תשלום, זה של הצדיק תשלום. ואם הברכה לא התקיימה, זה הלוואה. עד שהברכה לא תתקיים, יש לך הלוואה שאדם מלווה לך. וזה מה שאנחנו אומרים ברכת המזון, ואתה צריכנו לידי מתנת בשר ודם. אל תיתן לנו צדקות של אנשים שלקחו להם את הבשר והדם, שמרגישים שלקחו להם בשר ודם. ולא לידי הלוואתם. מה זה הלוואתם? שמתי שיהיה ברכה למישהו, יהיה מהר פירעון, שמהר השם תענה הקדוש ברוך הוא מהר לאדם שביקש ברכה, מהר עודם מדברים ואני שומע, עוד שמדברים והשם שומע ועונה. ואז זה לא הלוואה. אלא כל הברכות מיד מתקיימות והן לא הלוואה. במקום השם משלם ובמקום יש שכר, ולא לידי הלוואתם. לכן בימים האלה שבין המצרים, שזה נכנסים תכף עם זין בתמוז, שבכלל יש דעה במדרשים, דעות לא פשוטות, דברים שאנחנו לא אוהבים להרחיב אותם בסיפורים, משום שאנחנו מחזיקים שהתורה צריכה לבוא להיות שכלית והבנה ואמונה ותמימות. דע את אלוקי אביך ועבדהו, תדע את השם מתמימות ותעבוד אותו, ואחר כך אתה רוצה להוסיף בחקירה תחקור, אבל אסור להחזיר אנשים בתשובה ולהפחיד אנשים בסיפורים ולספר סיפורים. אנחנו נגד זה. הקו של שובה ישראל זה נגד זה, נגד חלומות, נגד, כן חלום, אדם ידע, כל חלום יש 22 שנה עד שיכול להתקיים, ויש חלומות שאדם יודע שהוא היה בקדושה, בטהרה, ולא אכל אכילה גסה, שזה עולה אכילה גסה לראש, ולא חשב מחשבות לא טובות, ולא ראה ראיות אסורות, והיה בקדושה, בטהרה, ואז בחלום יש משהו מנבואה. ולכן הבן איש חי אומר, אדם שחלם שנידו אותו, יש סברה שאומר שצריך לעשות התרת נדרים, כי אולי באמת הנידו יש בו ממש. לכן חלום יש בו משקל. ודאי יש אנשים שחולמים חלומות כי הם כל היום חושבים מחשבות, ויש, הגמרא מספרת על דוד המלך ש70 שנה הוא לא חלם חלום אחד טוב. כל ה70 שנה חלם חלומות רעות, רעים. ומתי שראו את יוסף הצדיק, מה אמרו לו השבטים? הנה בעל החלומות הזה.
היו מחזיקים שהחלומות שלו שליליים. כל העניין של חלומות, יש בזה תפיסה, דיברנו על זה לפני חודש, 3 דעות. האם החלומות, יש בזה כוח? ראינו את יוסף הצדיק שהלך עם זה עד הסוף. האם זה כן או לא? ראינו את יעקב ששמע ושמר את הדבר. וראינו את השבטים שזלזלו בזה. חלומות, מצד שני גם סיפורים בגמרא. הגמרא מספרת שאיזה אדם היה בישיבה אצל רבן גמליאל, שכל הזמן אמא שלו הייתה חולמת עליו חלומות רעות. היא הייתה באה לרבן גמליאל, הוא היה אומר לה כלום, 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 הכל טוב. פעם אחת רבן גמליאל היה חולה, לא בא לישיבה, בא לאחד התלמידים, הוא אמר לה, ימות לך הבן. למחרת מת. רבן גמליאל לא ראה יותר את אותו אישה. שאל איפה היא? אמרו לה, מסכנה חלמה חלום, באו ועשו לה פתרון לחלום, ואמרו לה פתרון שהבן ימות. אמר להם רבן גמליאל, 30 שנה הילד היה צריך למות. אני רק פתרתי את זה טוב ולכן הוא חי. ואתה רוצח שאמרת לה שהילד ימות. וכמו שמספר את הגמרא רב הונא שהיה פותר חלומות, שסיפר לו סיפורים, ורב הונא אמר, אני סולח על הכל, על זה שגרמת לי שאשתי תמות, ורב הונא, אני מקלל אותך שתענש, ואז המלך הוא הרגיז את המלך, המלך קשר לו 2 ידיים לעץ אחד, 2 ידיים לעץ אחר, וכיפף את העצים, העצים זזו והוא התפרק לחתיכות. אחד האנשים שהיה פותר חלומות. חלומות יש להם משקל חיובי, וצריך לכבד חלומות. יש חלומות שהם סתם, יש חלומות שיש להם ממש. ולכן אדם ילך לחכם ויעשה הטבת חלום. ואם הוא חלם חס ושלום שיניים נשברו או משהו לא טוב, לא ייכנס לפחד ולא ידאג, יחשוב כמה כסף עולה לי לאכול ביום, 100 שקלים, ייקח 100 שקלים, ילך לתלמיד חכם אמיתי שלומד ועומל בתורה, וייתן לו 100 שקלים ואומר לו כך, תלמד, תאכל היום על חשבוני, וזה פותר את הצום. יש לזה משקל גדול ביותר. והימים האלה זה ימים רגישים. אז הזמן הזה זה זמן רגיש, וזה דברים שאנחנו לא אוהבים לדבר אותם, אבל יש בזה מדרשים על קוטב מרירי. מה זה קוטב מרירי? רבותינו הקדושים, המדרשים הקדמונים מדברים, תלוי בתקופות של האמוראים, איפה, מה, איך, אנחנו אומרים את זה בקצרה, כי זה דברים שאנחנו לא אוהבים להרחיב עליהם. הגמרא אומרת, קוטב מרירי זה כמין רוח, שהרוח הזה מלאה עיניים, ויש לה עין אחד בלב. שהעין הזאת בלב מסוכנת, והגמרא אומרת שיש לה קרן אחד במצח, והגמרא אומרת שכולם מלאה שערות, וכולם מלאה עיניים, ועין אחת עיקרית בלב, שהגמרא אומרת שמי שרואה אותה מת, והגמרא מספרת על חזקיה, שחזקיה ראה את קוטב מרירי ומת. והגמרא מספרת שקוטב מרירי, 2 דעות. דעה אחת אומרת שהוא מתחיל מראש חודש תמוז עד י"ז בתמוז, זה דעה אחת, ודעה שנייה אומרת מי"ז בתמוז עד 9 באב. והמסורת בעם ישראל התקבלה שמי"ז בתמוז עד 9 באב זה הזמן שקוטב מרירי נמצא. ומתי הוא נמצא? הוא נמצא בין הצל לשמש, לא בצל ולא בשמש, בין לבין. באיזה שעות? אחרי צהריים, באחד השיעורים הבאים נגיד את הזמן מדויק, מתי 4 שעות מתחילת הצהריים, ומתי 2, 3, 4, אלה השעות שקוטב מרירי נמצא. וכבר מראש חודש תמוז, על פי חלק מהמפרשים, כבר מתחיל הכוח של קוטב מרירי לפי חלק מהאמוראים במדרשים. ולכן, תמוז זה זמן לא פשוט. רבותינו הקדושים אומרים שיעקב ועשיו חלקו ביניהם את החודשים. יעקב לקח את ניסן, אייר, סיוון. עשיו לקח את תמוז, אב, אלול. ואז יעקב אבינו רב איתו ולקח לו את אלול, ולקח לו את חצי אב. והזמן שמי י"ז בתמוז זה י"ג יום, שהי"ג יום האלה עד ראש חודש אב זה י"ג מידות של רחמים, שזה הזמן שבני ישראל חטאו בעגל ומשה רבנו שיבר את הלוחות בי"ז בתמוז. כל יום מהימים של 13 יום האלה בי"ז בתמוז עד ראש חודש אב, משה רבנו עבד על מידה אחת מה-13 מידות. משה רבנו עמד, רחום וחנון, כפיים ואהב חסד באמת, לא צריך חסד לאלפים, עבד על כל יום על מידה 13 מידות. וב9 ימים משה רבנו עבד על 9 מידות הגבוהות של רחמים, על זה עבד משה רבנו. אז כל החבילה הזאת של הזמן הזה, שי"ז בתמוז, שזה זמן מסוכן, שזה זמן לא טוב, שזה זמן שרק צדקה ממתנת. וכמו שאומר רבנו נועם אלימלך, שאנחנו פוחדים להגיד את השם נועם אלימלך. הסבא בבא מאיר היה אומר להגיד רב מנחם מנדל מרימינוב, זה מספיק להיוושע. נועם אלימלך זה פחד. תמיד אנחנו מספרים שלפני 25 שנה היה חסיד של הישיבה שהוא היה נין של נועם אלימלך,
שהוא רצה להדפיס את הספר, הוא הדפיס ומחק את כל הכוכבים. יש בנועם אלימלך הרבה כוכבים. מחק, אותו יום הוא קיבל דום לב. מי יכול לגוע בנועם אלימלך? הנועם אלימלך זה פחד, פחד, הנועם אלימלך זה פחד. לכן אנחנו גם, זה כלל אצלנו. אנחנו לא מקבלים כל סיפור, מספרים, הצדיק הזה אמר, הצדיק הזה עשה. אנחנו הולכים בדרך של רבי יואל מסטמר. אם זה לא היה צדיק בעל רוח הקודש, יפה, סיפורים יפים. מי שמאמין תמים, מי שלא מאמין כופר. אז זה בין זה לבין זה. אבל סיפורים של צדיקים בעלי רוח הקודש, כמו נועם אלימלך, וכמו הדברי חיים מצאנז, וכמו הקדושים האמיתיים שהם היו קדושי עליון, שהם היו קדושים, היו מלאכים. הנועם אלימלך אמר, זה פחד, אנחנו חושבים על זה לפעמים ובוכים. הנועם אלימלך אמר, אם שנתיים אף אחד לא יחלוק עליי, המשיח יבוא. כך אמר הנועם אלימלך. אם שנתיים אף אחד, והרב מקומרנה מביא את זה באחד הספרים, אם שנתיים אף אחד, על הנועם אלימלך עוד חלקו, הוא אומר אם שנתיים אף אחד לא יחלוק אליי, יבוא המשיח. הנועם אלימלך זה פחד ואימה, והנועם אלימלך אומר בזמן הזה שהוא מיתק את כל הדינים של כל העקבתא דמשיחתא. ולכן אנחנו צריכים להידבק בתורות של הצדיקים, בתורות של החסידים, להיזהר להקפיד הקפדות חזקות בזמן הזה. ואנחנו אומרים לכל הצדיקים, עוד פעם, של שובה ישראל, אנחנו לא מדברים ולא מתיימרים לא להיות כלום, אלא רק לדבר לתלמידים של שובה ישראל. לתלמידים של שובה ישראל, מי שרוצה להציץ בין החרקים שיציץ, אבל זה לתורות של שובה ישראל, לתלמידים של שובה ישראל, שאנחנו אוהבים אותם אהבה גדולה, ואנחנו כל החיים שלנו זה הם, ומסרו נפש עליי, ועליכם נאמר, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, הלכתם אחרינו, בארץ לא זרועה שכל רע בעולם אמרו עלינו, והלכתם אחרינו בתמימות, ובצבא שלנו שהיא מוכנה, והקבר שלנו שמוכן כבר, כתבנו בצבא לאסוף את כל העיתונים וכל הדברים הרעים שכתבו עליי ולעטוף אותי בהכל, שזה יהיה התיקון של כל חיבוט הקבר או כל צער שאני צריך לעבור בחיים ביום המוות. כי יום המוות זה יום קשה, והאיסורים שעברנו, שרק הקדוש ברוך הוא יודע אותם. אנחנו מחכים לכיסא הכבוד, תכף י"ז בתמוז, זה יום שהיה יום לא פשוט. ואנחנו מחכים לכיסא הכבוד לפני הקדוש ברוך הוא, ששם אנחנו שם מחכים שהקדוש ברוך הוא ימתק את הדינים על כולם. לא רוצים לצייר אף אחד, ומקווים שאף אחד לא יגרום, כמו שיעקב אבינו אמר, אני לא רוצה להרוג ולא רוצה שיהרגו אותי. חס ושלום לא להרוג בידיים, אבל לא רוצה לעשות כלום ולא רוצה שיעשו לי כלום. מי שיחצה, אז תמיד זה הדדי הדברים. מחכים ומתפללים לשם בתפילה, בדורון, בכל דבר שהקדוש ברוך הוא יעשה את הדברים בדרך נכונה וטובה. ואנחנו יושבים וחושבים את הפחד שיום הדין, זה דבר שקיבלנו על עצמנו קבלה וכתבנו בצבא שלנו לאסוף את הכל, ומישהו אוסף כל מילה, עם כל שם, עם כל אדם, ב-120 לעטוף אותנו בהכל, לעטוף אותנו בכל העיתונים, בכל המילים. אחד התלמידים, שלומי בנימין, באותו תקופה קשה, היה אומר לנו, כל 4 רגעים היה צלצול שיש משהו כתוב עלינו. כל זה אספו, ארגזים. בכל זה יעטפו אותנו ביום הדין, ובזה אנחנו בטוחים שכל המסילות שצריך לעבור יהיה מיתוק הדינים. זה כמו יאשיהו המלך שדקרו אותו ב300 חרבות, דקרו, אין לנו מקום אחד בגוף שאין בו חרבות שדקרו אותנו. פרקו לנו כל דבר אפשרי, החריבו לנו כל דבר אפשרי, הרסו לנו בריאות, חיים, הכל הכל הכל. אבל אנחנו דבקים בשם דבקות גדולה, ואנחנו מוסרים הודעה בשמיים שלומדים הלכות תשעה באב, שמוכנים לכולם מחילה גמורה, מחילה גמורה, מחילה גמורה, לרחוקים ולקרובים ולרמאים ולגנבים ולשקרנים ולצבועים ולכל הכל הכל. אבל הכל פוקקים בתוך פקק. עובר זמן, הפקק מתעדל, לא עובר זמן, פותחים את הפקק. ולכן זה זמן שצריך כל אדם לעבוד בכל כוחו, למחול, לסלוח, למחול, לסלוח. זה זמן שבית המקדש נחרב על שנאת חינם. שנאת חינם זה היה הסוד שבגללו נחרב בית המקדש. בית המקדש נחרב על דבר אחד, על שנאת חינם. כל בן אדם צריך לעשות מלחמה, להסתדר עם האחים שלו, עם האחיות שלו, עם המשפחה שלו, עם השותף שלו, להנמיך את האש של השנאת חינם. כל מקום שיש שנאת חינם, אין בו ברכה. דוד המלך אומר בתהילים, אסם גבולך שלום, חלף חיתין יסביח.
אם יש שלום בגבול, אם יש שלום בעולם, חרב חיטין יסביח. ועם ישראל נמצא בתוך מהמורות ובתוך קפיצות מסוכנות, שאם לא הדבקות בהקדוש ברוך הוא, ואם אדם לא יהיה דבק ואתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום, אין לאדם חיות. מי שדבק בשם רק יש לו חיות. מי שלא דבק בהקדוש ברוך הוא, אין לו חיות ולא יכול להיות לו חיות. הוא יכול לראות הצלחה היום, יומיים, שבוע, מתי שיבוא המכה, היא תהיה מכה שהיא קשה. לכן תהיה תמיד עם השם, תהיה עם הקדוש ברוך הוא, תיזהר, תעשה כל דבר חשבון מהקדוש ברוך הוא, חשבון לתורה, מה השם דורש ממך, ואתה ישראל מה השם אלוקיך דורש ממך, מה השם דורש ממך. כל יהודי צריך לדרוש ולשאול ולחקור ולבדוק מה השם דורש ממנו. ואהבת חינם זה היסוד הגדול, היסוד הגדול, היסוד הגדול של כל אחד ואחד. חשבנו היום לומר דבר מפחיד. הגמרא מספרת ואומרת לנו, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. הגמרא הזאת מפחידה. מה זה קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים? אז הגמרא מספרת, היה אדם קראו לו קמצא, הוא היה עשיר, היה לו חבר, היה קראו לו בר קמצא, הם היו חברים. הוא עשה חתונה, מסיבה, הזמין את כל הרבנים, הזמין את כל העולם למסיבה שהוא עשה. ובתוך המסיבה שהוא עשה, הפועל שלו טעה, ובמקום להזמין את החבר שלו בר קמצא, הוא הזמין מישהו אחר שהוא אויב שלו. בתוך המסיבה, אותו אדם מסתובב ורואה שהאויב שלו נמצא. הוא קם ואמר לו, צא מפה. אותו אדם אמר לו, בבקשה, אל תבייש אותי, כל חכמי ישראל, כל הרבנים, כל הצדיקים, כולם נמצאים פה, אל תבייש אותי, אני אשלם לך את הארוחה. הוא אמר לו, לא, תלך. אמר לו, אני אשלם את כל השולחן. אמר לו, לא תלך. אמר לו, אני אשלם חצי שמחה. אמר לו, לא תלך. אמר לו, אני אשלם את כל השמחה. אמר לו, לא תלך. זרק אותו. אותו אדם אמר, כיוון שראו כל ישראל, כל חכמי ישראל, כל הרבנים ראו איך הוא מבייש אותי ושתקו, אני אנקום בכל היהודים. היה יהודי, הלך לנקום בכל היהודים. הלך לקיסר, הקיסר זה היה המלך, אמר לו, מרדו בך יהודים. הקיסר אמר לו, מה פתאום? אני חבר של היהודים, יש לי קשרים טובים עם היהודים, היהודים לא מרדו בי. אמר לו אותו קיסר, אותו אדם, בר קמצא, אמר לו, תיתן לי קורבן, אני אלך לחכמים ואני אגיד להם שאתה שלחת אותי, ותראה הם לא יקריבו אותו כי הם מזלזלים בך. אמר לו הקיסר, טוב, תלך. הלך בר קמצא, לקח עגל ולקח איזשהו מחט ודקר את העגל בעין או בפה. בבית המקדש בהמה צריכה להיות מושלמת, ואם יש בה איזשהו פגם אסורה לקורבן. חכמים עמדו והסתפקו. אם נקריב את הקורבן יגידו שהקרבנו מומים בבית המקדש, ואם לא נקריב את הקורבן יגידו שאנחנו מזלזלים במלך. הלכו ואמרו, נשאל את רבי זכריה בן אבקולוס, שהוא היה תנא גדול צדיק, מה עושים? הגמרא אומרת, רבי זכריה בן אבקולוס אמר, אני כלום, אני איש קטן, אני לא יודע תשובה. החכמים הלכו ואמרו, רבי זכריה אומר לא, אמרו למלך, לא קח את הקורבן, אנחנו עומדים עקשנים, אסור להקריב את הקורבן הזה. הלך אותו בר קמצא למלך ואמר לו, אתה רואה, הנה היהודים פגעו בך, לא רוצים את הקורבן שלך. אז המלך הלך והרג את כל היהודים, שחט את כולם, שחט את הסנהדרין, הרג את הילדים. הגמרא אומרת שהדם היה מבעבע של כל הסנהדרין, כל הילדים, חורבן שהיה נהרות של דם שהיו משקים את כל הקרמים שלהם, נהרות של דם היו משקים את הקרמים עד שנתנו לקבור את הרוגי ביתר, שזה לקח 7 שנים, אז תקנו את הברכה של הטוב והמיטיב. זה היה זמנים איומים בעם ישראל, איומים בעם ישראל. אז חשבנו לומר 2 מהלכים היום בדבר הזה. יש לנו כמה מהלכים בעבר שאמרנו. חשבנו היום לומר 2 מהלכים בדבר הזה. מהלך אחד חשבנו לומר שמה בר קמצא עשה? לא הזמינו אותו לחתונה, הוא חבר שלו. לא הזמינו אותו, הוא לא הלך. אם הוא היה הולך, הוא היה מרגיע את האש. זה שלא הזמינו אותו והוא לא הלך, הוא גרם את כל האש. מפה לומדים, גם אם יש לך חבר ולא הזמין אותך, תלך לשמחה. אם לא תלך לשמחה, אתה מתחיל אש. אש נדלקת, היא שורפת את הכל. מתי שנדלק בבית אש, אתה לא יודע איפה האש ילך. מתחיל אש, תשרוף אותו עוד בהתחלה, תעצור אותו בהתחלה. בר קמצא התחיל את האש שהוא לא בא,
זה שהוא לא בא זה התחיל לדרדר, הוא התרגז, ראה את האויב, הבין שהתבלבלו, שרף את הכל, בלבל את הכל, חכמים ראו, נשרף הכל, נחרב בית המקדש. אז זה נחרב בית המקדש. זה פירוש אחד שחשבנו היום. חשבנו לבאר פירוש שני, מפחיד, על פי יסוד של החתם סופר. התורה הקדושה אומרת, מתי שבני ישראל חטאו בעגל, ובני ישראל עשו את העגל, זה היה היום הכי קשה. מזין בתמוז, משה רבנו ירד, שבר את הלוחות, אחד הימים הכי קשים שהיו לעם ישראל. אחד הימים המרים, הקשים, האיומים. בית המקדש הראשון נבנה בראש חודש תשרה, וידוע שבאותה שנה שלמה המלך התיר לאכול ביום כיפור, ואכלו ביום כיפור, ואז יצא בת קול ואמר כולם מקובלים לחיי עולם הבא. בית מקדש שני נבנה בזמן אחר, ובית מקדש שלישי בנה במר חשוון, כך כתוב בספרים הקדושים, החנוכה שלו תהיה במר חשוון. למה? כי במר חשוון התחילה מרידה שמרדו בשבט דוד, שירבעם בן נבט התחיל את המרידה שלו בחודש מר חשוון, שזה לכן נקרא מר חשוון, זה מר, כל הבעיות מתחילים במר חשוון, שם התחיל הבעיות, ולעתיד לבוא שיבוא המשיח. חנוכת הבית של בית המקדש תהיה במר חשוון. מאיפה כל האיסורים והבעיות של עם ישראל שהתחילו ביסוד? מחטא העגל. חטא העגל, עם ישראל חטאו בחטא העגל. הגמרא אומרת בזויה קלה שזינתה תחת בעלה, תחת חופתה. הקדוש ברוך הוא לפני 40 יום נתן לנו את התורה בהר סיני, וקיבלנו את התורה, וקיבלנו אנוכי השם אלוקיך, וקיבלנו לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, וקיבלנו לא תעשה לך פסל, תמונה ומסכה, וקיבלנו על עצמנו את הקדוש ברוך הוא, ואמרנו נעשה ונשמע, והקדוש ברוך הוא נתן לנו שתי כתרים. ואחרי 40 יום משה רבנו מתעכב יום בשמיים, בני ישראל לוקחים את העגל ואומרים על העגל אלה אלוקיך ישראל אשר הוצאוך ממצרים. זה בזויה קלה שזינתה תחת בעלה מתחת חופתה. זה מה שעם ישראל עשה לקדוש ברוך הוא. והיה קיטרוג קשה ביותר, ואז משה רבנו ישב ובכה והתפלל ולקח את הראש שלו וחבט אותו בקרקע והיה בוכה לשם, כמו שאמרנו מזין בתמוז ראש חודש אב, כל יום אמר מידה אחת של רחמים, אל רחום וחנון ערך אפיים ברב חסד ואמת, נוצר חסד אלפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה, כל יום אמר אחד מה13 מידות. ואחרי כן, אחרי הכל השם מחל ואמר ביום פוקדי ופקדתי. מה זה ביום פוקדי ופקדתי? הקדוש ברוך הוא שם לנו צ'ק פתוח. מה זה צ'ק פתוח? הקדוש ברוך הוא אמר כל הזמן שיהיה לאדם עבירות עד שיבוא המשיח. כל עבירה יהיה בה קצת מחטא העגל. עכשיו בן אדם נסע באוטו, עשה תאונה, 80% מהתאונה זה עבירות או תיקון או גלגול, 20% מהמכה באוטו זה על חטא העגל. אדם יש לו מס הכנסה, 80 או כמה אחוז זה עבירות, או תיקון או גלגול, או מפרע או מקדמה, או לא יודעים מה איך זה כל אדם, ו20 או כמה אחוז זה חטא העגל. אדם חולה בסרטן, כמה אחוז חטא העגל. הסבא הקדוש שלנו בבא מאיר היה אומר שהיה לו בעיות, הוא אומר הקדוש ברוך הוא תעזור לי, תציל אותי מהבעיה. אבל החלק של הבעיה של חטא העגל תשאיר לי אותה. אני רוצה למתק את חטא העגל, שזה ייגמר מהר התיקון שהמשיח יבוא. אז חשבנו לבאר ולומר היום יסוד מפחיד על פי יסודות של רבנו החתם סופר. מה היה בחטא העגל? ביום פוקדי ופקדתי, שם נהיה חטא העגל, כל הדורות חטא העגל רודף, אחרי כל יהודי ויהודי חטא העגל רודף. אחריי ואחריך ואחריו ואחריך ואחריו, אחרי כולם. חטא העגל רודף אחרי כולם. כל בעיה שיש לך, מי יותר מי פחות, חטא העגל. אל תתעצבן כי זה לא יעזור, כי יש לך שם חטא העגל על מה שחטאנו לפני כמה אלפי שנים. מה קרה בחורבן בית שני רבי זכריה בן אבקולוס? מה הוא הביא? עגל. מה רבי זכריה בן אבקולוס עשה? אמר, אני לא יכול להקריב. מאיפה בא לו בראש הרוח להגיד, אני לא יכול להקריב? ביום פוקדי ופקדתי, מחטא העגל, משם זה נכנס בראש שלו לעשות את הטעות הזאת שהביאה את החורבן על עם ישראל. משם באה הטעות לעשות את החורבן של עם ישראל. אנחנו רוצים לומר עכשיו יסוד שהוא פחד פחדים, שכל אחד צריך לדעת אותו, אנחנו לא יודעים אם כולם יודעים אותו, ששנים בראש שלנו יסוד שהוא פחד פחדים. כתוב ברבנו החתם סופר, שרבי מאיר אבוחצירא לא היה זז מהיד של החתם סופר. אנחנו משתדלים ללמוד בחתם סופר יום יום. חתם סופר זה
זה טהרת הנפש, זה זיכוך הנפש, זה ניקוי הדעת, זה קודש קודשים החתם סופר. החתם סופר אחד הספרים שלא זזים מלידינו. רבנו החתם סופר אומר שמתי שבני ישראל אמרו נעשה ונשמע, הקדוש ברוך הוא נתן להם שתי כתרים. כתר נעשה, כתר נשמע. אחרי שחטאו בחטא העגל, הקדוש ברוך הוא לקח את שתי הכתרים ונתן אותם למשה. ומשה רבנו שומר אותם פיקדון, וכל שבת מחזיר לנו אותם. ולכן אנחנו בשבת קוראים ספר דברים, אתה משה מחזיר לנו את שתי הכתרים, אנחנו נוהגים בך טובתי, מחזירים לך טוב, זכרו תורת משה עבדי, תמוז ראשי תיבות, זכרו תורת משה עבדי. תמוז ראשי תיבות, תזכרו את התורה של משה, זה מה שישמור אתכם מקוטב נמירי, זה מה שישמור אתכם מהכל, זכרו תורת משה עבדי, זה התורה של משה רבנו, תמוז. כמו שתמוז זה ראשי תיבות זמן תשובה ממשי שובה, גם תמוז ראשי תיבות, זכרו תורת משה עבדי, זה התורה של משה רבנו. ואומר רבנו החתם סופר, השתי כתרים, נעשה ונשמע, נלקחו. אז אין לנו יותר שמירה. ויהודי כמו שקין אחרי שהרג את הבל, קין בכה לשם, כל מי שימצא אותי יהרוג אותי. ואז השם אמר לו כל הורג קין יוקם שבעתיים, הקדוש ברוך הוא נתן לו כלב שישמור עליו או משהו, ואז השם הבטיח לו כמה דורות שלא יענש. מה שאומר עלינו היום שאין לנו את השתי כתרים שנעשה ונשמע. בשבת יש לנו את זה. ומי שהולך בקדושה ובטהרה הוא גם שואב אותם לכל ימות השבוע. השתי כתרים כל יום יוצאת בת קול מנהר. חורב ומחרזת אוי להם לדויות מלבנה של תורה, בת קול מבקשת מאיתנו לקחת את השתי כתרים האלה. ומי שהולך בדרך השם, משה מחזיר לו את הכתרים. אבל המון העם, בעוונות הרבים, כולנו נכשלים, מי במזיד, מי בשוגג, מי ביודע, מי בלא יודע, רובם נכשלים. ומתי שאנחנו נכשלים, מה שומר עלינו? אין לנו את המלאכים של נעשה ונשמע. מה שומר עלינו? אומר רבנו החתם סופר המזוזה בקיר. יש שם שתי פרשיות כנגד נעשה ונשמע, שהיא השמירה במקום נעשה ונשמע ששומרת על כל יהודי ויהודי, המזוזה שבפתח הבית. ולכן אמרנו השבוע שאנחנו מבקשים לכולם לבדוק את המזוזות. כי אין לנו הגנה של נעשה ונשמע. ואנחנו נמצאים בזמן לא פשוט. מגפה, לא מגפה, איך, מה, כמה. הפחד מהמגפה זה טוב, כי יש נספה בלא עץ, אפשר למות מזה, זה מסוכן, כן, טוב. עד כמה זה אמיתי, עד כמה נכון, לא יודעים. אבל אנחנו יודעים שיש זמן של דין מהשמיים. מגפה, תאונה, בעיות, צרות, יש זמן של דין מהשמיים. אז אתה פוחד מזה, יבוא לך זה. הפחד צריך להיות זהירות, אבל צריך לדעת שיש זמן של דין. זמן של דין זה מלחמה, זמן של דין זה עניות, זמן של דין זה תאונה, זמן של דין זה בעיות, ואז אדם צריך זהירות. מי יודע אם זה מגפה או לא? אף אחד לא יודע. רבים חללים בעוני מחללים של מחלה וחללים של דברים אחרים. וכל רודפי השיגוע בין המצרים זה זמן מסוכן. ולכן בזמן הזה שאין לנו את נעשה ונשמע, שזה הביטחון ששומר על עם ישראל, אז נעשה ונשמע שלנו זה המזוזה. ומתי שהמזוזה טובה והמזוזה כשרה, ויש שם שדי שומר דתות ישראל, והשם הקדוש שכתוב במזוזה, זה שתי פרשיות כנגד נעשה ונשמע, אומר רבנו החתם סופר, ששומרים על האדם ושתי המלאכים שמצילים את האדם. זה אחד. דבר שני חשבנו לומר על התפילין. הלכה, כל התפילין זה הלכה למשה מסיני. בעוונות הרבים אנחנו בגלל הבריאות לא לובשים תפילין, וזה מצער אותנו, ואנחנו משתדלים כל יום ללמוד עניינים של תפילין, ונשלמה ספרים שפתנו שבמקום התפילין שלו לובשים, הלימוד תורה יהיה זכות כמו הליבוש של התפילין. חשבנו לומר דבר שני על התפילין, על השמירה של התפילין, שלכן אמרנו לבדוק תפילין. איך לובשים תפילין? הגמרא אומרת, אדם שרוצה לעשות תפילין מזהב, אדם עשיר אומר, אני רוצה לעשות תפילין מזהב. הוא לא יכול. למה? הלכה למשה מסיני שתפילין צריכים להיות שחורים. יש גמרות שאומרת, סומכוס אומר הלכה משה מסיני צרורות משמחי צור, עם תרנגול קופץ וזורק אבנים צרורות. יש הלכות, כללים, איך ומה, כל דבר, ויש לנו דברים שמלאכה למשה מסיני, שקיבלנו אותם ממסורת מדור לדור, מדור לדור. יש בתורה כל מיני דברים, איך אנחנו לומדים אותם. ובעניין של תפילין, רוב העניינים של תפילין, רש"י, רבנו תם, שימוש הרבה, כל העניינים של תפילין, שבאמת אנחנו לא מדייקים שימוש הרבה, רש"י, רבנו תם,
זה דברים דומים, זה לא בדיוק, והסדר שלהם זה איך הפרשיות כך או כך, או יותר גדול, פחות גדול, כל זה הלכה ועניינים שנדבר עליהם בזמן אחר. אבל בתפילין, אחד מהדברים של התפילין, שתופרים את התפילין, רבותינו הקדושים אומרים, הלכה מדורי דורות שצריך להיות חוט גביל של עגל. תפילין עגל, מה לתפילין ולעגל? תפילין זה, אמר רבי יצחק, מניין שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר נשבע אדוני בימינו ובזרוע עוזו, והשם לובש תפילין. משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות את פניך, אומר לו השם, כי לא ירני אדם בחי, תסתכל אחורה על הקשר של התפילין. הקדוש ברוך הוא לובש תפילין. אז תפילין כל כך קדוש, לשים על התפילין חוט של עגל, והקדוש ברוך הוא, ושמרתם את משמרתי, מפה שהקדוש ברוך הוא מקיים את התורה. וכמו שאומר רבי יואל מסטמר, שלמה יש פעם ב7 שנים שנת השמיטה, כי הקדוש ברוך הוא כביכול בשבת עושה הוצאה מרשות לרשות על ידי הטל, או גשם שמוריד, וכביכול אנחנו שומרים שנת שמיטה לכפר על הקדוש ברוך הוא שעושה הוצאה מרשות לרשות. ואם נעשה 7 שנים כפול את השבתות יוצא שנה. שנה של שנת השמיטה שמתקנים את זה על הקדוש ברוך הוא שמוצאים מרשות לרשות. הקדוש ברוך הוא שומר שבת, שומר את התורה, שומר את המצוות, שומר את הכל. ורבי לוי יצחק מברדיצ'ב, מתי שהיה מגיע למה שכתוב, כאלמנים, כאלמנה, כיתומים, היינו, היה בוכה, והיה אומר, הקדוש ברוך הוא אתה מקיים את התורה, ואתה אומר לרחם על אלמנה ועל יתומה, אז איך אתה לא מרחם עלינו? ככה רבי לוי יצחק מברדיצ'ב היה בוכה ואומר. אז בתפילין יש חוט של עגל, ובמזוזה הוא אומר רבנו החתם סופר 2 פרשיות כנגד נעשה וכנגד נשמע, שזה כנגד 2 המלאכים שנלקחו מאיתנו. התפילין, מתי נלקחו מאיתנו המלאכים שנעשה ונשמע? בעגל. מתי נהיה כותב מרירי שהתחיל מידת הדין על העולם, ומידת הדין שאותו מלאך לא טוב, כותב מרירי, כמו שהגמרא אומרת שבן אדם לא ירביץ לתלמידים שלו בי"ז בתמוז, כי אם ייתן מכה קטנה, השם הזה היא מכה גדולה ויהרוג את הילד שלו. אפילו שאנחנו נגד להרים ידיים בשום פנים באופן, הרמת ידיים זה דברים שהיו בימים מה שהיו מרביצים. אבא שמרביץ לילדים צריכים לגדע את זה, לא מכה קטנה ולא מכה גדולה ולא כלום, לדבר. הרמת ידיים זה קלקול, זה קלקול, אנחנו נגד בצורה מוחלטת על הרמת ידיים, בצורה מוחלטת. פעם ראינו אמא מרביצה לילד שלה עם חגורה, מרביצה, והילד בוכה, וראינו בוכה, מכות, גומרת להרביץ לו בחגורה, היא נותנת לו תנשק את החגורה. אמרנו, האמא הזאת היא נורמלית? מרביצה לו עם חגורה, והילד ככה, כולו ילד כמו... מרביצה לו עם חגורה ואומרת לו תנשק את החגורה. אמרנו, מסכן הילד איך יגדל, ומסכן האמא איך היא מתנהגת. והבנו תובנות קשות מאוד אז, זה היה לפני המון שנים. אדם צריך לחתוך את הדבר הזה, להרים יד על ילדים, להרים יד על ילדים. אין כזה דבר, אין. אסור. הילדים של היום זה דברים מאוד מאוד רגישים. הנפש שלהם מאוד רגישה. נפש של ילד היום היא רואה את הכל, היא חשופה להמון דברים, לא שפעם היה מותר לעשות משהו, אבל היום זה רגיש מאוד מאוד מאוד. כל תזוזה של ילד, הורים הורגים את הילדים שלהם בגיל 10, והילדים מחכים עד 80 ללוויה, לקבורה שלהם. הם מתים, האבא הורג את הילד, הרביץ לו, ביזה אותו, קילל אותו, השפיל אותו. הילד חי עד גיל 80 עד ללוויה, מחכה מגיל 20 לגיל 80 ללוויה. מתגלגל, גונב, משקר, עובד פה, עובד שם, אבל האבא הרג את הילד. הילד אין לו חיים. אסור להרים יד על ילדים, צריכים להיות רחמן עם ילדים, לדבר עם ילדים בצורה רכה. לשון רכה תשבר גרם, לשון רכה תשבר גרם. הלשון רכה משברת את הגרם, משברת כל דבר. לשון רכה שוברת הכל, אין כוח, אין מכות, אין כזה דבר. והתורה אומרת בזמן הזה, מי שמרים יד על היד שלו, הילד שלו, בטעות אתה יכול להרוג אותו במכה. למה? כי כותב מרירי, ויש מידת הדין, ויש סכנות, ויש דברים מסוכנים, ויש דברים רעים, ויש דברים חמורים, ויש סכנה גדולה. לכן צריך האדם להיזהר בזמן הזה זהירות גדולה בכל המעשים שלו. עניינים של עסקים, מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. אדם, אנחנו רוצים כל העניינים של י"ז בתמוז לדבר.
בעזרת השם נשתדל בימים הקרובים הלאה להרחיב בזה, כי אנחנו רוצים שיכתבו את זה ויוחק לספר בזיכרון עולם. לא דיברנו שנים, דרשה פה, דרשה שם, דבר תורה פה, דבר תורה שם. נזהרנו על הדברים האלה לא לדבר, כי כל שנה האמנו אמונה שלמה שהמשיח יבוא. ואמרנו, בשביל מה צריכים ספר? המשיח יבוא, זה לא יהיה רלוונטי. אבל השנה שאנחנו יודעים, וכל רעש חריג, בטוחים שזה המשיח. אומרים שיבוא הגאולה, נראה את ההלכות האלה ונזכור אותם, ונלמד אותם, ונזכור מה היה אז, ואיך הקפדנו אז, ואיך קיבלנו על עצמנו אז. לכן אנחנו בכוונה מדברים על זה היום עם כל הקושי שקשה לנו, והיה יותר בריא ונוח לנו לשכב במיטה. היה לנו יותר חשוב היום לשבת ולדבר, ובעזרת השם בימים הקרובים כל ההלכות שיצאו לפני י"ז בתמוז, כי זה דברים חשובים שיוחקו בספר לזיכרון עולם, שיבוא המשיח נחזיק את זה ונלמד ונסתכל על הימים האלה ונאמר, עוד ימלא שחוק פינו ושוננו מינה, עוד יסתובבו בערי ירושלים נערים וזקנים וזקנות, וכל העולם יהיה בשמחה, ונזכור את כל הימים האלה, והפכתי אבלם לששון וניחמתים ורביתי נפש הכהנים דשן ועמי טובי יסבאו נאום השם. יהיה כל העולם ותמלא הארץ דעה את השם, כל העולם יהיה עולם אחר, כל העולם יהיה מציאות אחרת, הכל יהיה עולם אחר. והקשר של תפילין, חוט של עגל על הקשר של התפילין. שתי מלאכי השרת על המזוזה. לכן אמרנו וביקשנו ודרשנו מכל קהילת שובה ישראל להקפיד בשתי הדברים. ואנחנו חוזרים ואומרים שכל ההלכות שאנחנו מדברים הן לקהילת שובה ישראל. אם יש מציץ בין החלקים, כי זה רשות הרבים היום, יפה, תציץ, תשמע. שואלים ודורשים בהלכות הפסח, שואלים, תשאל, תסתכל ותדרוש אחר כך, מותר לכולם. אין לנו כל הזכויות שמורות על התורה שלנו, הכל של כולם, מרשים, מתירים לכולם, משתמש בהכל, הכל של כולם, זה של השם, זה תורה של השם. זה תורה של הקדוש ברוך הוא, התורה הזו. אבל חשוב לנו לומר שבכל העניינים האלה של תשעה באב ושלושת השבועות, אנחנו מתכוננים לתת קו של יותר הקפדה. למה? כי בשובה ישראל יש הרבה פתיחות בעניינים מסוימים, שזה הקו שלנו, שאנחנו חושבים שצריך להיות בתוך עמי אנוכי יושבת, וצריך להיות ערני ולהסתכל על החיים בצורה נכונה, ולדעת איך לחנך את הילדים בצורה נכונה, ולדעת איך להסתכל על החיים בצורה נכונה. ואמרנו שכל שיעור זה פנס איך להסתכל על החיים, ואמרנו שכל לימוד, כל יום, זה פקקים שיש בכבישים, ולנסוע על הדרך זה פקקים, וכל פרקי שירה, בלעם בן באור, הפסוקים של אלישע ואליהו הנביא, איזה פתאום הקטורת, כל אלה זה עוקפי דרך. המכשיר אומר, יש 5 שעות נסיעה, יש פקקים, יש לנו עוקף דרך, קצר, עוקפים את הדרך. אבל משום שיש כל מיני עניינים ששחררנו בהם קצת את הרצועה, יש דברים שאנחנו רוצים להקפיד בהם הקפדה קשה, כי אנחנו מאמינים בהקפדה הקשה הזאת שיש דברים שצריך להיות בהם מאוד החלטי ומאוד קשה, שהדברים האלה הם יסודיים, שלא יהיה הכל היתר והכל מותר והכל אפשר. יש דברים ששחררנו בהם קצת את הרצועה בחוכמה, בתבונה, ואנחנו עם יד על הדופק, חזק, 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 עם כל הצער שאנחנו עוברים, אנחנו עם היד על הדופק, ויש דברים שאנחנו מאוד נוקשים בהם. והעניינים של י"ז בתמוז ותשעה באב, וכמו עניינים של פסח, וכמו עניינים של ימים נוראים, זה דברים שאנחנו נוקשים, וההלכה של שובה ישראל, לא יודעים שגדולים אחרים, כמו קדושי עליון, גדולי עולם שפסקו הלכות, שהתירו דברים, שגדולי עולם שאף אחד לא עומד, אנחנו אפר ואפר לידם. אבל אין הדיין אלא מה שעיניו רואות. אנחנו מנהיגים את האונייה שקוראים לה שובה ישראל, ואנחנו מסתכלים איפה לשחרר ואיפה לתפוס. בעניינים של תשעה באב ושלושת השבועות, כמו פסח וכמו הימים נוראים, זה דברים שמקפידים בהם הקפדה גדולה. ומקפידים בהם הקפדה גדולה ורוצים שיקפידו בהם הקפדה גדולה וישמרו את כל הדברים בצורה חדה וחזקה וחזקה ביותר. כמו העניין של הבשר, ממתי לאכול בשר, ממתי לא לאכול בשר. כמו העניין של המקלחת, מתי מותר להתקלח, מתי אסור להתקלח. כמו העניין של הבגדים, מתי מותר ללבוש בגדים חדשים, מתי אסור ללבוש בגדים חדשים. כמו העניין של יום של ראש חודש,
האם מותר לאכול בשר ביום ראש חודש או רק בלילה? הבן איש חי אומר בספר דברים שבראש חודש ביום שני אסור וביום ראשון מותר. אחידה ועוד הרבה מפרשים אומרים שבראש חודש מותר לאכול בשר. ורבנו ארי אומר לא לאכול בשר, לא ביום ראשון, לא ביום שני, בראש חודש לא לאכול גם בשר. ככה רבנו ארי הקדוש אומר. ובטטואן, שהיה שם רב גדול, קראו לו רבי מנחם עטיה, שהיה צדיק גדול, הוא פעם רצה להתיר בראש חודש לאכול בשר, בראש חודש אב, ונתקע לו איזה עצם, ואז הוא הבין שבשמיים לא רוצים שהוא יאכלו בשר. במרוקו, רבי שמעון משאש היה נוטה לא לאכול בשר, היה מפרשים אחרים וערים אחרים במרוקו שכן אכלו בשר בראש חודש אב. אבל אנחנו בשובה ישראל, זה כללים שלנו עכשיו, שובה ישראל, לא אוכלים בשר גם בראש חודש אב, לא אוכלים בשר. תספורת, יש אנשים וודאי גדולי עולם וצדיקים וקדושים, ובבית יוסף מובן, הבית יוסף משאיר את זה פתוח לדעות, איך שרואים תספורת, בבקשה בשובה ישראל, מי שהולך בדרך של שובה ישראל, אתה לא יכול לקחת את החוט משתי צדדים, לקחת היתרים ולקחת חומרות, להגיד זה לא בשבילי. תספורת מי"ז בתמוז, בבקשה בשובה ישראל, לא להסתפר. נשים על זה יד קשה, כמו רבנו ארי הקדוש, מי"ז בתמוז, לא להסתפר. לא להסתפר. אנחנו נקפיד, גדולי עולם, קדושי עולם, מתירים, שאנחנו עפר לרגליהם, אדם קודש קודשים שהוא האור של עם ישראל, גדולי עולם, קדושי עולם התירו, אנחנו לא יכולים לקחת את זה מפה ומפה, צריכים להיות בקו, זה לשובה ישראל, אנחנו לא אומרים את זה לאנשים בחוץ, אנחנו אומרים את זה לתלמידים שהולכים בדרך של שובה ישראל וחיים את שובה ישראל, זה הקו שנלך בו. זה הקו שבו ישכון אור, זה הקו שנלך בו, זה הקו שנלמד בו, זה הקו שנשתדל להיות בו. ועוד כך וכך כמה עניינים שבעזרת השם נרחיב בהם בהרחבה. עכשיו קשה לנו ולא נוח לנו בבריאות להמשיך, נשתדל מחר, מחרתיים, נשתדל לעקוף ולסגור את כל ההלכות של י"ז בתמוז ושל תשעה באב, ובעזרת השם להפיץ את זה, להגדיל את זה, לחזק את זה, שזה יהיה בעזרת השם קודש קודשים, והולכו לכפר המון, לתקן בנו ולא לקלקל, ואנחנו בנפשי לעפר לכל תהיה, אבל אנחנו צריכים להסתכל מה יהיה טוב בעוד הרבה שנים לשובה ישראל. ובעזרת השם שיבוא המשיח, שנבשע, שניגאל, אבל אלה דברים שאנחנו רוצים שיקפידו בהם הקפדה גדולה, ונשמור אותם, וניקח את החבל, לא ניקח אותו מה שנוח לנו, ניקח את החבל כמו שצריך. ובעזרת השם, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אנחנו מברכים את כולם, שהקדוש ברוך הוא ישפיע שפע על כולם, וייתן ברכה לכולם. תתפללו עלינו הרבה, אנחנו צריכים רחמי שמיים. אנחנו רוצים מחר, בעזרת השם, להשתדל לנסוע לקבר של הסבתא, אשתו של בבא מאיר, למקנס. זה 6 שעות נסיעה, זה קשה לנו מאוד, אבל אנחנו מרגישים בנפש שרוצים ללכת לקבר שלה להתפלל. זה הזמן שלקחו אותה לבית חולים, והיא לא חזרה ונפטרה ביום תשעה באב, ואנחנו מרגישים בנפש, יש לנו שם קשר חזק חזק, כל החיים היה לנו קשר חזק מאוד בנפש שלנו עם הסבתא. כואב לנו שכתוב שם בלשון לעז את התאריכים, אבל בטח אז לא ידעו מה כותבים ואיך כותבים, ואסור לגוע במצבות. טוב, אנחנו רוצים עוד פעם לראות את זה בעיניים שלנו טוב, אולי טועים, נראה את זה מחר. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישפיע על כולנו טוב, ובבקשה יתפללו עלינו, יבקשו עלינו רחמים, ימתקו את הדינים, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחזק את כולם, ירומם את כולם, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. ימחלו לנו אם לא עונים תשובות, קשה לנו, ימחלו לנו אם לא אומרים דברי תורה, קשה לנו. תבקשו עלינו כולם רחמים, שהשם בעזרת השם יטיב איתנו, ימתק איתנו את הדינים, ישלח לנו רפואה וחיים, ונזכה בעזרת השם לגאולה ולאור חדש של ציון תאיר. תודה רבה לכל הצדיקים, תודה רבה לכל האהובים, תודה רבה לכל האנשים שמוסרים נפש על הישיבה, כל הצדיקים שפותחים ישיבות, כל הצדיקים שמגדילים את השיעורים, כל הצדיקים שקיבלו על עצמם 24 שעות להתפלל, ללמוד לרפואתנו. אנחנו רוצים שזה יהיה כל הזמן, נהיה פה ולא נהיה פה, שהתורה הזאת תהיה חקוקה כל הזמן. זה תורה שלמדתי באפי שעמדה לי, זה תורה שלמדתי באפי, זה התורה שתעמוד איתי, וזה התורה שתהיה איתי בשמיים, וזה התורה שתישאר פה עד ביאת משיח צדקנו. הקדוש ברוך הוא יעזור שיהיה ישועה, ובעזרת השם בקרוב הבן האהוב שלי,
רבי יואל, שהוא הכתר והעטרה שלנו, והוא ההמשך שלנו, שנציל אותו מהעין הרע. איתרנו לו לחזור לתת דרשות, עצרנו ממערת המכפלה שלא ייתן דרשות, פחדנו מהעין הרע. אבל עכשיו שחררנו הרסן שיחזיר לו לתת דרשות. בעזרת השם, השם יגדל אותו, יקדש אותו, יתאר אותו, שבעזרת השם ילך באור גדול, יש עליו נטל גדול על הכתפיים, נטל של תורה, של יראת שמיים, של עבודת השם, של קדושה, של טהרה, של מצוות, של בדרך, שמגיל שנולד גידלנו אותו, שבדרך הזאת ילך וזה יעשה לנו נחת, וזה מה שאומרת הגמרא ביבמות, ועצמותיך יחלץ, זאת היא הטובה והמעולה שבברכות. שהבנים של האדם הולכים בדרך השם, אז זה עצמותיך יחלץ, זה הברכה המעולה שבברכות. השם עוזרנו ייתן, אנחנו אוהבים את כל החסידים אהבה עצומה מאוד, אהבה עצומה. כל אחד הוא בגדר אחת עליונתי תמתי, אחת היא לאמא בראי להולדתה, כל אחד הוא אהוב עליי אהבה עצומה. כל אחד זה בן יחיד. השם ייתן כוח לכולנו, ויהיו דברי אלה אשר התחננתי לפני השם, יהיו קרובים ויהיו מסילות בלבבם, ויעשו חיזוק בלבבות של כולם. ובעזרת השם, בזכות התורה הזאת, ימתק רחמים עלינו מהשמיים, והקדוש ברוך הוא יפתח את כל השערים, ולפתוח הידיים בצדקות בקופה שלנו. אנחנו צריכים כסף לצדקה, אנחנו רוצים להרבות בצדקה בחודש הזה, בשלושת השבועות. כל מי שירבה בצדקה, יהיה לו שפע, והכל הולך לצדקה. יש על זה פקודים שפוקדים על זה פרוטה, הכל הולך לצדקה. וכל מי שישים על זה יד, במסירות, יהיה לו ישועה גדולה. השם עוזרנו ייתן, יחיד ורבים, הלכה כרבים, מחר בקבר של הסבתא, ובישראל תשתדלו לעשות שידור חי שנתפלל על כולם. הסבתא, אשתו של בבא מאיר, הייתה קדושה, רק תחשבו צדיקים. אשתו של בבא מאיר נפטרה בתשעה באב. אשתו השנייה צדקת, מתי נפטרה? בתשעה באב, אחרי 40 שנה. פחד, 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 פחד. בבא מאיר היה מלאך השם צבקות, הרב אוזנר היה אומר שבבא מאיר היה לו גדולה כמו הגאון מווילנה, בבא מאיר היה, רואים את הדבקות שלו בחתם סופר. יש חתם סופר מפחיד, שכל שנה אנחנו חושבים על זה. יש שאלה במפרשים, האם בשבת שחל בו תשעה באב, ותשעה באב נדחה ליום ראשון, האם מותר ללבוש בגדים של שבת או אסור? רוב המפרשים אומרים שבת דוחה הכל, אין שבת מוריד הכל, וגם בשר מותר לאכול, גם הכל. במרוקו היה מקומות שלא אכלו בשר בשבת שחל תשעה באב, רק דגים, אבל הרבה אכלו בשר וכו', וגם אנחנו נהגנו לאכול בשר. על בגדים, באזמיר ורבי מריה יאש באלג'יר היה אומר, ואנחנו חושבים גם בג'רבה, שללבוש בגדים של שבת ולא להחליף בגדים של שבת, להחליף בגדים לשבת. זה שבת, דוחה הכל. החתם סופר, וגם הם אומרים על עניין בגדים לבנים, לא לבוש בגדים לבנים בשבת, שבת של תשעה באב. משום ששבת של תשעה באב וכו' וכו'. החתם סופר, שזה מלאך השם צבקות, אנחנו רק אומרים חתם סופר ויש לנו חידודים. החתם סופר אומר שהוא היה לובש בשבת שאכל תשעה באב, הוא היה לובש בגדים של יום חול. היו שואלים אותו, רבי מדוע? אפילו רבנו ארי אומר מותר. מה? החתם סופר אמר להם, רבנו ארי כל היום היה חושב על החורבן. אני לא הגעתי לדרגה כל היום לחשוב על החורבן. אני צריך גם בשבת לחשוב את הצער של החורבן, לכן אני משאיר בגדים של יום חול. מי יכול להגיע לרבנו חתם סופר? מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? השם עוזרנו ייתן, השם יברך דמו בשלום, ישועה ושמחה והצלחה, ברכה וסייעתא